שלום דוקטור מייזי, מה את עושה היום? היי אלה, אנחנו היום מתאמנים בנפילת חניכיים חמורה בעזרת השתלת רקמה רכה וחומרים רגנרטיביים להשיב למטופלת את האפשרות לצחצח כמו שצריך וכמובן מבחינה אסתטית ייתן לה מענה מאוד מאוד יפה. אני משתמשת בשיטת התעלה היום, זו שיטה שלמדתי אותה בשוויץ במסגרת ההתמחות שלי אצל דוקטור ופרופסור פנטה ספוליה, שיטה שעובדת ויוצרת חניכיים מאוד מאוד יפות וכמובן מכסה את השורשים שאנחנו רואים פה חשופים.